היוזמה של ארבן טיבי היא מדהימה. מי שמכיר אותו יודע שהאיש הזה שום דבר לא עומד בפניו, והוא איש שבא מרקע צבאי, והוא גם אדם שמתפלל פה בבית הכנסת, והיוזמה הזאת היא חשובה שבעתיים, מתוך כך שהיא באה מהאנשים, היא באה מהעם, להחזרת החטופים, לסיים את המלחמה הזאת כמו שצריך. אם אני צריך להגיד מה התחזית לגבי חיפה, אז חיפה היא עיר מעורבת, ובתור עיר מעורבת, אני אמרתי את זה הרבה לפני המלחמה, אני אומר את זה היום ואני אגיד את זה גם אחרי המלחמה, אנחנו צריכים לשאוף לקיום. לקיום, קיום זה כולם יחד, כולם נמצאים באותה סירה ובאותו מקום, ולכן חשוב מאוד, חשוב מאוד לא להיגרר לפרובוקציות, לא להציס את הרוחות, לא להגיע למקום שאולי יכול להיות שיש קיצונים בצד הזה וקיצונים בצד הזה שרוצה לחמם, להימנע באופן קיצוני מלהיגרר לפרובוקציות ולסמוך על כוחות הביטחון. החזרת החטופים היא אחת מהמטרות, משתי המטרות של המלחמה, ואני סבור שבכל מקום ובכל דרך שאפשר להציל חטוף, צריך להביא אותו הכי מהר שאתה יכול. כשהצבא מסכן חיילים כדי לחלץ משבי את אורי מגידש, אז ברור שכולנו מתפעלים, ואם אפשר לעשות את זה בדרך של מסע ומתן, אז ברור שצריך לעשות את זה, ומבלי לשנות את מטרות המלחמה, שזה דיון אחר לגמרי. אני לא רואה בהפוגות שום עיכוב או שום בעיה, נהפוך הוא, הפוגה נותנת גם זמן להיערכות, לכוננות, ואם אתה לא משנה את המטרות שלך, אז זה בסדר גמור. אני מאמין באמונה שלמה שאנחנו מסיימים לא רחוק את המלחמה בעזה, אנחנו נמשיך להיות בשגרה. שגרת לחימה זה דיון אחר, והסכנה שלנו כאן היא הצפון, היא האיום מטעם החיזבאללה, וזאת סכנה מוחשית, ואני מאמין שגם פה בסוף, כשכל השחקנים יבינו, השחקנים האזוריים יבינו שאי אפשר להמשיך שהסכנה הזאת כשהחיזבאללה יושב על הגדר, אז או דרך דיפלומטית ישיגו את החיזבאללה ל-1701, ואם לא דרך דיפלומטית אז בדרך צבאית, ואם תהיה דרך צבאית אז אנחנו צריכים, החיפאים שבינינו, להיות ערוכים, מוכנים, כי אין מנוס מלהגיד את האמת הפשוטה, המפרץ הוא יעד למתקפת טילים, אם מישהו רוצה לפגוע אז צריך להיערך גם לעניין הזה. אני רוצה לסיים ולהגיד לארבן טיבי, יישר כוח, לך בדרך הזאת. הדרך הזאת היא דרך שמבטאת את רצון העם לאחדות, ללכידות ולתמיכה וחיבוק אדיר לאנשי כוחות הביטחון.